רוצים לסחור במניות? איך לבחור מניות? איך לקנות מניות? מניות או מטבעות? מניות בארץ או מניות בניו יורק? מניות או מדדים? מניות בשורט או מניות בלונג? כל מה שרציתם לדעת על מניות. קורס ההשקעות של Excellence Trade, הקורס מספר אחת בישראל. אלפי נרשמים כבר סוחרים, ועושים את זה לא פחות ממצוין. Excellence Trade,